שלום, בנותיי היקרות, אני רוצה לספר לכם סיפור ששמעתי אותו מפי הרב קרליבך, ומספר על משהו שקרה בזמנו של הבעל שם טוב הקדוש בעיירה מז'יבוש, איפה שהוא היה גר. במז'יבוש ידוע, כל היהודים במז'יבוש היו עניים מרודים. ממש הפרנסה הייתה קשה להם נורא. ובין היהודים האלו, שרובם היו יהודים פשוטים, אנשים טובים, אבל שלא יכלו להקדיש המון זמן ללמוד תורה וכולי, כי היו צריכים לעמול קשה מאוד וחזק מאוד בשביל הפרנסה. בין היהודים האלו היה יהודי אחד, בוא נקרא לו מוישלה, שפשוט מה הוא ידע לעשות? היה לו יד ארוכה והיה כישרוני מאוד עם היד שלו, אז מה הוא ידע לעשות? לגנוב. הוא ידע לגנוב. אז היה גונב, וקראו לו, כולם כינו אותו בשם מוישה לגנב. ומוישה לגנב, יאמר לזכותו, הוא לא היה גונב מכולם. למשל, אם לא תחסי אותי זה יהיה יותר טוב. הוא לא היה, מימור, כן, זה יפה מאוד. הוא לא היה גונב מכולם. למשל, מהעניים הוא לא היה גונב. כשלא היה לו כלום הוא לא היה גונב. עכשיו, מהיהודים בכלל הוא לא היה גונב, כי כל היהודים היו די מעטים, וכולם היו מכירים אחד את השני, וכולם חברים. וכשהוא היה פוגש ברחוב איזה יהודי, היהודי היה אומר לו, שלום לך, שלום עליכם, מוישה לגנב. אז כולם ידעו שהוא גנב, נו, אם יגנבו משהו במישהו, כולם יחשדו בו. אז מילא הוא לא היה גונב מיהודים בכלל, הוא היה גונב רק מהעשירים שבגויים. כאילו זה נכון, נו, זה גם לא נכון. אבל הוא היה גונב רק מהעשירים של הגויים. וזה, בוא לא נגיד שהיו עשירים מי יודע מה במז'יבוש, במז'יבוש כעיקרון כולם היו עניים. אז כל אחד שהיו לו כמה מטבעות בכיס, כמה רובלים, היה נקרא עשיר, אבל לא היה באמת עשיר, כולם היו די עניים. ומוישה לגנב מאוד מאוד אהב את הבעל שם טוב. הוא היה מגיע תמיד לבית המדרש, הוא היה חסיד מלא של הבעל שם טוב, אבל הייתה לו בעיה. הוא היה מתפרנס ממה? מגנבה. וזה מותר או אסור? זה אסור נורא. כתוב אפילו בעשרת הדיברות, לא תגנוב. אז אסור לגנוב, גם לגוי, גם ליהודי, גם לעני, גם לעשיר אסור לגנוב. אז מבינה עסקה? אל תעשי רעש. אז בכל אופן, הוא גם היה חסיד של הבעל שם טוב הקדוש, וגם מאוד אהב את השם והיה מלא אמונה, ובכל זאת כל פעם לא היה מוצא פרנסה אחרת, והיה מתפתה והיה גונב. אז תראו איזה פטנט היה לו. כל פעם שמוישה לגנב היה עושה שוד או היה גונב, מה הוא היה עושה מיד? היה רץ מהר, חיש מהר אל בית המדרש, פוגש שם את הבעל שם טוב, מוישה לגנב. כל פעם שהיה גונב, אחרי שהוא גנב, היה רץ לבית המדרש, פוגש את הבעל שם טוב, נופל על פניו ואומר, רבי, תעזור לי. עוד פעם גנבתי, רבי, תעזור לי, אנא תברך אותי שהמשטרה לא תמצא אותי. וככה היה בוכה בפני רבי ישראל בעל שם טוב, והבעל שם טוב הקדוש היה מלא רחמים, נכון? אז מה היה עושה הבעל שם טוב? היה אומר לו, תירגע מוישלה, אני מברך אותך שהמשטרה תשכח ממך מהר. וככה תמיד זה היה פועל. מוישלה היה חי קצת זמן ממה שגנב, אחר כך היה נגמר הכסף, אחר כך היה גונב עוד פעם, והיה רץ אל הבעל שם טוב, הבעל שם טוב היה מברך אותו שהמשטרה תשכח ממנו, והוא היה ממשיך לחיות עולם כמנהגו נוהג, ולומד בבית המדרש, אבל האמת שגם בשבילו זה כבר היה לא נעים. הוא גודל, הוא לומד תורה, הוא דבק בבעל שם טוב, הוא לא מרגיש טוב שהוא עושה משהו שהוא אסור כל כך חמור, נכון? אבל מה? לא היה, הוא היה איש פשוט,
ולא היה לו רעיון אחר. אתה רוצה לאסוף את זה בחזרה? לא היה לו רעיון אחר. אז מה הוא יכל לעשות? תקשיבו מה הוא היה מתפלל. הוא היה לפעמים, נמאס לו, הוא רוצה ללמוד הרבה תורה, לא רוצה להתעסק עם גנבות. אז הוא היה עומד בתפילה לפעמים ואומר, ריבונו של עולם, אוי ריבונו של עולם, תן לי לחיות כמו יהודי שלם, ולחיות ולקיים מצוות וללמוד תורה כמו שצריך. למה שפעם אחת לא תיתן לי גנבה, מה שנקרא בגמרא, חתיכה הראויה להתכבד, שלל גדול כזה ומדושן, סכום כסף עתק, אז אני לא אצטרך יותר לגנוב כלום, ואוכל לא לגנוב יותר וזהו. אז מה קורה? זו תפילה קצת מעוותת, נכון? איזה מין תפילה היא, תן לי לחטוא בגדול במקום לחטוא בקטן. אבל בינתיים הוא היה כל פעם עושה גנבה קטנה, מגיע לרבי ישראל הבעל שם טוב, הבעל שם טוב היה מברך אותו שהמשטרה לא תמצא אותו, וככה היו ממשיכים החיים. ואף אחד לא ידע כמובן שהבעל שם טוב עושה כזה דבר. יום אחד נראה כאילו הקדוש ברוך הוא הקשיב לתפילות של מוישלה. מגיעה שמועה שיש איזה בן משפחה של הצאר מרוסיה שהולך לעבור דרך מז'יבוש, והוא ממשפחת המלוכה, ואומרים שהוא עובר דרך מז'יבוש והוא הולך ללון לילה אחת במז'יבוש כי הוא צריך לקחת שק שלם מלא כסף, 30,000 רובל, הוא צריך לקחת את זה ממקום אחד למקום אחר. אז מוישה לגנב מתחיל לעשות ככה, אומר 30,000 רובל במכה אחת, איזה טעים אני רוצה. אז התחיל לחשוב, הרי אם מגיע בן אדם כזה למז'יבוש וצריך ללון לילה אחת, איפה הוא ישן? מה, יש יותר מבית מלון אחד במז'יבוש? שהוא יזמין אותו. לא, יש בית מלון, יש אכסניה אחת במז'יבוש וכולם מכירים אותה בעל פה. אז הוא הולך וחוקר, מסתבר שהזה של הצאר הולך להגיע במוצאי חג השבועות למז'יבוש, הולך לעשות סעודה באכסניה ואחר כך הולך לישון. אז מוישה לגנב חוקר קצת, אומרים לו באיזה חדר הוא הולך להיות, הוא מתכונן, קורא לחברים שלו הגנבים, הרי הוא מהמשטרה, הוא לא מפחד, הוא יודע שאחר כך הוא מקבל ברכה מהבעל שם טוב באין משטרה, נכון? אז אם כבר לא צריך לפחד מהמשטרה, אפשר לתכנן בנחת. אז הוא מארגן את החברים שלו, דואג לפני שהאיש הזה יגיע שהחלון של החדר לא יהיה סגור היטב, אלא שיהיה סגור באופן שאפשר לפתוח אותו בקלות, מבחוץ כמובן. לא מבפנים, רק מבחוץ. כן, כן, כי הוא הולך לפרוץ לחדר מבחוץ. נכון? אבל תקשיבו מה קורה פה. עובר חג השבועות, עכשיו לילה, מוצאי חג השבועות, מתארגנים, מגיעים מוישה לגנב והחבר'ה שלו על יד האכסניה. מוישה לגנב מביא כל מה שצריך, הוא שם סולם להכיר מחוץ לאכסניה, החברים שלו מחכים למטה שמא יקרה משהו. מוישה לגנב שמח וטוב לב עולה בסולם, דוחף את החלון, נכנס לחדר, הגוי השמן הזה ישן, אכל ושתה וכולי, הוא הולך לישון כל הלילה בנחת ובשלווה. מוישה לגנב מסתכל מתחת למיטה, מוצא מתחת למיטה כצפוי שק גדול מלא מטבעות, מלא רובלים, לוקח את זה על הכתף, יוצא מהחדר שדרך החלון עוד פעם, סוגר אפילו את החלון, יורד, לוקח את הסולם, הולכים הביתה. יופי! אז הולכים קצת, ואז כל הגנבים ביחד עושים לחיים, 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 מזל טוב, מזל טוב, עכשיו אנחנו נהיה עשירים, בלה בלה בלה. ואז נפרדים, ומוישה לגנב מה הוא עושה? הולך לבית. נכון, הוא רץ לבית מדרש, כהרגלו, ככה צריך לעשות, נו. מי שיש לו יראת שמיים, אם הוא עשה גנבה כזו, הוא חושב צריך ללכת לבית מדרש, השם ירחם עליו.
אז הוא נכנס לבית המדרש, וזה כבר לילה מאוחר אחרי חג השבועות. לא צפוי להיות שם הרבה אנשים, וצפוי להיות הבעל שם טוב יושב ולומד, ואולי כמה מהחסידים שלו. אבל מוישה לגנב נכנס, והוא רואה בית מדרש עמוס, צפוף, עד אפס מקום. והוא מסתכל על כולם ורואה שכולם נראים עצובים, יש אנשים שבוכים אפילו. למה? אז מוישה לגנב מתחיל לשאול. אני מכירה את הסיפור הזה, כי גנבו לכל העיירה. לא, זה סיפור אחר. אז מוישה לגנב שואל, מה קורה פה רבותיי? מה קורה שכולם פה וכולם בוכים? איפה הבעל שם טוב? אני צריך דחוף שהוא יברך אותי. אז איזשהו אחד מהאנשים, שדווקא יש לו דמעות בעיניים, ניגש למוישלה ואומר לו, מוישלה, הלא ידעת? הבעל שם טוב הקדוש עזב את העולם. הוא נפטר אתמול, קברנו אותו אפילו אתמול בלילה. הרי נכון, הבעל שם טוב נפטר בחג השבועות. אז הוא נפטר אתמול וקברנו אותו בלילה, וכולנו עצובים נורא ולא מוצאים נחמה. מוישלה חושב שהוא משתגע, עד שהוא עשה גניבה רצינית, חתיכה הראויה להתקבל, אין את הבעל שם טוב שיברך אותו. אז הוא מתחיל לצעוק, לא יכול להיות, אבא, למה עשית לי את זה? בטח צריך להיות פה בית כנסת, הוא אומר בצעקה, איזה צדיק אחר שיוכל לברך אותי. אז הוא מתחיל להסתכל לכל העבר, והוא רואה שם בפינה, יושב לו אחד מהתלמידים המובהקים של הבעל שם טוב, התולדות יעקב יוסף. הוא איש רציני מאוד, והוא יושב שם מרוכז בספר שלו, ולומד ושוקד בתורה. מוישה לגנב ניגש אליו, תקשיבי, לא, אין מה לפחד. מוישה לגנב ניגש אליו, ואומר לו, רבי, אני מוישה לגנב, אני חסיד של הבעל שם טוב הקדוש, ואני גנב. מה אני אעשה? אני גנב. וכל פעם שאני גונב, אני בא לבעל שם טוב והוא מברך אותי. ועכשיו דווקא גנבתי לי הגרויסה שטיקה, חתיכה גדולה, והבעל שם טוב כבר איננו. האם הרב יוכל לברך אותי שהמשטרה לא תתפוס אותי? התולדות יעקב יוסף, עם כל זה שהיה צדיק גדול, הוא לא היה בעל שם טוב, נכון? בעל שם טוב יש רק אחד. ויש מלא צדיקים, אבל יש צדיקים קטנים. מה? יש צדיקים שהם לא מברכים ככה. ברור, צריך להיות צדיק גדול מאוד כדי להבין על מה מדובר פה. במה מדובר. אז התולדות יעקב יוסף מרים את עיניו מעל הספר, לשם הדברים של מוישה לגנב, ופניו נעשים כעוסים, נראה כאילו שהוא רוצה להרוג אותו, ולהבות בעיניים, ואומר לו, תגיד, אתה השתגעת? אתה גנב, ואתה רוצה ברכה על זה? עוף מפה, עוף מבית המדרש, וזורק אותו החוצה מבית המדרש. אוי, מה יהיה עכשיו עם מוישה לגנב? מה יהיה, הוא שואל. הוא עומד לו בחוץ, ואולי יורד גשם. שיחזיר את השק וזהו. נכון, אבל זה לא מה שעולה לדעתו, כי הוא רגיל שהוא מתפרנס מזה. אז מה הוא עושה? הוא מרגיש שאין לו לאן ללכת בעולם. אז מה הוא עושה? הוא תופס את הרגליו ורץ אל בית הקברות. מחפש את הקבר הטרי של הבעל שם טוב שרק אתמול בערב קברו אותו. השתטח על הקבר והתחיל לבכות. רבי, מה יהיה עכשיו ממני? למה עזבת אותי? ראה מה קרה, אומר. ראה רבי מה קרה, אתה היית הרב של כולם. ומה השארת? מי יש היום בבית מדרש שלך? יש רבנים שרוצים להיות רבאים של צדיקים, ורבאים רק של צדיקים. ומה קורה איתנו, עם האנשים הפשוטים, עם הנשברי לב,
עם הגנבים. מה יקרה איתנו? מי יהיה הרבא שלנו? אתה היית הרבא של כולם, והחזרת אותנו בתשובה, והדרכת אותנו, וברכת אותנו. עכשיו אנחנו כיתומים בלעדיך. רבי רבי, מי יהיה הרבא שלנו עכשיו? והוא צועק ובוכה. תשבי יפה ממור. והוא צועק ובוכה, ומתוך כל כך הרבה יגיעה ובכי ובצרחות שלו, לאט לאט הוא נרדם על הקבר של הבעל שם טוב. ואז הוא נרדם, ומה קורה כשמישהו נרדם? לא שם לב לכלום. הוא חולם, נכון. אז הוא חלם, ובחלומו מי הופיע? בעל שם. נכון, בחלום שלו הופיע הבעל שם טוב הקדוש, ואומר לו, היי מוישלה מוישלה, היי מוישלה גנב, אני לא עזבתי אותך מוישלה, הגיע זמני לעלות, עכשיו אני בגן עדן העליון, והתפילה שלך בקעה את כל הרקיעים עד שהגיעה מעבר לפרגוד, ואני שמעתי אותך, ואני יכול לומר לך שהקדוש ברוך הוא כל כך אהב את התפילה שלך, שנתן לי לבוא לעזרתך. היי מוישלה מוישלה. צריך שתדע שכל שבוע אני לומד עם הנכד שלי, רב אפרים מסדניקוב, את פרשת השבוע כפי שלומדים אותה בישיבה של גן העדן העליון, איפה שהנשמה של המשיח הוא על ראש ישיבה. אז הסכית ממור שבי פה, שבי לאחור. אז צריך שתדע שרק אני והוא בעולם הזה יודעים את פרשת השבוע עם הפירוש שלומדים בגן עדן העליון. עסקה בבקשה. בבקשה. לשבת יפה. אז, רק אני והוא יודעים את פרשת השבוע, תקשיבי, זה סיפור מדהים. יודעים את פרשת השבוע כפי שלומדים אותה בישיבה של גן עדן העליון. אז אני אספר לך עכשיו מה שלמדתי איתו שבוע שעבר. אני אלמד אותך את פרשת השבוע, את התורה של שבוע שעבר, איך שלמדו אותה בגן העדן העליון. ואז אתה תלך אליו, לרבי אפרים מסדניקוב, תלך בשמי, ותגיד לו שאני אמרתי לך שהוא צריך לברך אותך. וכדי שהוא ידע שזה אמת, אז אתה ראשית כל תספר לו את התורה שאני אלמד אותך עכשיו, שרק הוא ואני יודעים את זה. הבנתם? אז הבעל שם טוב בתוך החלום מלמד את מוישה לגנב את כל התורה, את כל פרשת השבוע, איך שלימדו אותה בגן העדן העליון. מיד לאחר מכן מוישה לגנב מתעורר, ואז הוא הולך כמה קילומטרים עד העיירה סדניקו, סימנים של קצת חורף אפילו בווידאו, עד העיירה סדניקו איפה שגר רבי אפרים. הולך לרבי אפרים ואומר לו, שלום רבי אפרים, אני מוישה לגנב, חסיד של סבא שלך, חסיד של הבעל שם טוב, וסבא שלך הופיע לי בחלום לפני כמה שעות ואמר לי לומר לך את התורה הזאת. ואז הוא אומר לו את כל התורה איך שלמד אותה בגן עדן. ואז רבי אפרים ידע שבאמת הבעל שם טוב שלח אותו. ואז מוישה לגנב אמר לו, אז בקשה לי אליך מאת הבעל שם טוב, הרי אני גנב ואני מנסה להתגבר על זה ולחזור בתשובה שלמה, אבל עדיין אני גונב, ותמיד כשאני גונב אני רץ אל הבעל שם טוב והוא מברך אותי, ואז אני ניצול מהמשטרה, ועכשיו גנבתי והבעל שם טוב איננו, והוא אמר לי שהוא הסמיך אותך להיות מעכשיו הרב של הגנבים, של האנשים הפשוטים, של הנשברי לב, של דכאי רוח. אז אנא ממך, תברך אתה אותי. רבי אפרים מבין שאמת
הדברים של מוישה דגנב, ואז הוא מברך אותו. אבל הוא מברך אותו בנוסח קצת אחר. והנוסח, איך שמספר את הסיפור הזה, רבי שלמה קרליבך, הוא כבר אחר ממה שהבעל שם טוב היה אומר, אבל אני חושב שהנוסח הנכון הוא בדיוק איך שאני הולך לומר לכם עכשיו. ותקשיבו, ואולי זה החידוש הקטן שלי. אז רבי אפרים מברך את מוישה לגנב, לא שהמשטרה תשכח ממך. הוא מברך אותו, יהי רצון וישכח שאתה גנב. היא תשכח שאתה גנב. לא, שישכח שאתה גנב. מכולם את מי כולל? אתה. נכון, כולל גם את מוישה לגנב עצמו. נכון? אז שהמשטרה תשכח שאתה גנב, שלא יתפסו אותך, אבל כשגם אתה תשכח שאתה גנב, שתפסיק להיות גנב. ובאמת קרה בימים ההם, שמוישה לגנב כבר לא הרגיש בכלל שהוא מסוגל להמשיך להיות גנב. אי אפשר ללמוד תורה מגן עדן העליון ולהמשיך להיות גנב, נכון? זה יותר מדי קיצוני. כי יש אנשים שנמצאים נורא עמוק, בחור למשל, בבור, כשיש מישהו בבור עמוק, אם אתה זורק לו למשל שרוך נעל כדי שהוא יתפוס ואתה תוציא אותו, תצליח להוציא אותו? נכון לא? נכון. בסוף בור עמוק צריך חבל עבה וצריך הרבה כוח כדי להרים את האדם. אז אולי לא היה מספיק לספר למוישה לגנב דברי גמרא או דברי מדרש או דברי חסידות בעלמא. עסקה ממור בבקשה, אנחנו באמצע סיפור עדיין, כדי שהוא יחזור בתשובה שלמה. אבל ללמד אותו את התורה שלומדים בגן עדן העליון, אז זה היה כמו חבל עבה נורא, כבר אי אפשר להמשיך להיות גנב ככה. אז מספרים שבאמת מוישה לגנב מאותו יום הפסיק להיות גנב. ולא רק שהפסיק להיות גנב, אלא שהפך להיות צדיק גדול, ונהיה אחד מהרבאים שהמשיכו את תורת החסידות. וכמובן, כדי לא לבייש אותו, בגלל העבר שלו, לא ידוע מה השם האמיתי שלו. לא ידוע מי מהרבאים הוא היה, כדי שלא נבייש אותו ולזכור שהוא פעם היה גנב. אבל למרות שישכחו מכולם. זהו, אז נשכח מכולם שהוא היה גנב. אז אנחנו לא יודעים מי באמת הוא היה. אנחנו יודעים שאחד מהרבאים שהמשיכו את הבעל שם טוב, מקודם היה מוכר כמוישה לגנב. ויש הרבה דברים שאנחנו צריכים ללמוד מהסיפור הזה. יש לכם רעיון? משהו שאנחנו לומדים מהסיפור? אז קשבי יפה ותגידי רעיון מה לומדים מהסיפור. מה את אומרת? שצדיקים אומרים שצדיקים מברכים והשם מקיים. זה נכון, צדיק גוזר והשם מקיים, יפה מאוד. מה עוד יש לנו ללמוד? שאסור לגנוב. נכון. טליה? אבל שתמיד אפשר לחזור בתשובה. תציע את זה. אבל זה סיגריה. שתמיד אפשר לחזור בתשובה, גם נכון. ושיש עוד שני דברים. לא כל הצדיקים אותו דבר. יש צדיק תחתון שהוא צדיק שאוהב צדיקים. צדיק שרק יכול לחיות בין צדיקים. זה הבעל שם טוב. לא, הבעל שם טוב הוא צדיק עליון. צדיק שמסוגל להיות גם הרבה של הגנבים. כי הוא יודע איזה ניצוץ של קדושה יש בתוך מוישה לגנב. והוא יודע שמוישה לגנב צריך להחזיק אותו, והוא יפסיק עם זה. אבל צריך שיבוא מישהו אחר וישנה את הברכה, ושמוישה לגנב יקבל משהו כל כך גדול כמו תורה מגן עדן, כדי להרוות את צמאונו לקדושה, ואז הוא כבר לא יוכל יותר לגנוב. זה יהיה מספיק כדי לתקן אותו. לפעמים קורה שמישהו מלמד דברים בסיסיים את מישהו אחר, והמישהו אחר לא חוזר בתשובה, ולא חוזר בתשובה, ולא חוזר בתשובה. ואמר, תני לי לגמור את הסיפור, תסלו.
ולא חוזר בתשובה, וחושבים נו, הבן אדם הזה, הלב שלו קשה מדי, אי אפשר להחזיר אותו בתשובה. וזה לא נכון. אולי לא נתת לבן אדם את הדבר הבאמת אמיתי, באמת מתוק, שמגיע לו, כדי שהוא באמת יוכל לחזור בתשובה. אולי סירבת ללמד מישהו שהוא פשוט מדי, או שיש לו עבירות, או שלא יודע להתנהג בדרך ארץ, אבל מסכן הוא לא יודע, הוא יכול לתקן את עצמו. הצדיק האמיתי הוא הזה שמסוגל להיות גם הרב של הגנבים ושל נשברי רוח, כמו ששם אוהב נשברי רוח ונשברי לב ואת דכאי רוח יושיע, כמו שכתוב וכמו שמובטח לכולנו. ובכן, מה צריך להיות מישהו שמתפרנס באופן לא נקי כמו מוישה לגנב? צריך לחזור בתשובה שלמה ולזכור שדוד המלך כתב בתהילים, השלך על אדוני יאהבך והוא יכלכלך. ואמרת את זה משהו. נכון, כי אמרתי פסוק שלם. השלך על השם יאהבך, אתה שולח להשם את הצרכים שלך, והשם נותן לך והוא יכלכלך, הוא נותן את מה שאתה באמת צריך. לא מה שאתה חושב שאתה צריך, מה שאתה באמת צריך, שלפעמים זה יותר, לפעמים זה פחות, לפעמים זה יותר גדול, לפעמים זה יותר קטן. ובכן, אני מקווה שאהבתם את הסיפור, ושכולכם גם שם אהבתם את הסיפור, וקולורין קולורדו, הסיפור הזה סאה טרמינדו. להתראות, ברכות לכולם.